שימוש בפייסבוק ככלי שיווקי. אין מה לעשות, השימוש בדף אוהדים הפך לחלק אינטגרלי מחיי היום-יום. כמו שאמרתם, לא כולם מעלות יום-יום, וגם לא צריך לעלות כל יום ולא בכל עסק. אנחנו בדף שלנו מעלים כל יום כי אנחנו פונים גם נגיד לגולשים שמחפשים בעלי מקצוע וגם לבעלי עסקים, אז אנחנו כל יום נותנים או טיפ או עצה, גם תלוי מה מעלים כל יום. ואת זה נלמד אחר כך, אבל זה בעצם הדרך להגיע ללקוחות פוטנציאליים, אז חייבת להיות נוכחות לפחות, אם אתם שואלים אותי, 3-4 פעמים בשבוע. מה עושה ההבדל בין הטרדה שכבר נמאס לבין משהו כיפי? אם אתה נותן ממך, רוצים לקבל. אם אתה מנסה רק למכור, פשוט ימחקו. אם אתה תעלה, אני תכשיטים והוצאתי את השרשרת, אני תוך שבועיים בערך עם העסקים. אבל אם נותנים קצת טיפים, המלצות, מעלים איזה סרטון, אתה צריך לעניין, כי היום כולם מוצפים. אתה נכנס לפייסבוק, יש הכל מהכל, מעצבים גרפיים ומעבירי סדנאות פייסבוק, היום יש הכל, ומאמנים. צריך לדעת איך להעביר את המסרים ואיזה מסרים להעביר. זה ההבדל בין שהאוהדים ירגישו שאתה מעיק, לבין שהם ירגישו שיש לדף שלך ערך מוסף. אז מה היתרונות? הגדלת החשיפה העסקית, כמו שאמרנו, ידידותיות, זו דרך גם ללמוד על האופי של נותן השירות. אתה יכול ללמוד המון מאיך שאתה מתנהל מול אנשים, כותבים לך תגובה, איך אתה מגיב, איך אתה עונה. אפשר ללמוד, אני אוהבת להסתכל על דף עסקי וככה זה נותן לי לדעת הרבה על נותן השירות. הממשק הוא חינמי כמובן, במרבית הפונקציות. אפשרות של פרסום ממומן, שאמרת שאת נמנעת ממנה, יש אפשרות לעשות את זה בצורה מאוד מדויקת, ואני אקדיש לזה חלק קטן, אבל אני אדבר על זה. האופציה הווירלית, אני העליתי אתמול פוסט, והיו לו 11 שיתופים. תחשבו שלכל אחד שמשתף יש לפחות 300 חברים. הפוסט שהעליתי, שאפילו זה לא היה פוסט פרסומי, סתם משהו על